שלום. פרשת השבוע בעצם מתחילה באמצע שיחה. אנחנו רגילים לקרוא את הפרשיות כל אחת בפני עצמן, אבל האמת היא שיש פה שיחה שמתנהלת בין הקדוש ברוך הוא למשה. היא התחילה בשבוע שעבר והיא ממשיכה גם השבוע. משה, בעקבות הרעת המצב, פונה אל הקדוש ברוך הוא בתלונה, למה הרעות על העם הזה? והקדוש ברוך הוא בעצם משיב שתי תשובות לקדוש ברוך הוא. תשובה אחת נזכרת בשלהי הפרשה הקודמת, והתשובה השנייה נזכרת בפרשה שלנו. והשאלה שאני הייתי רוצה להתחיל איתה, מדוע צריך שתי תשובות? אם הקדוש ברוך הוא כבר עונה ואומר, אני אצטט מן הפסוקים, ויאמר השם אל משה, אתה תראה אשר אעשה לפרעה, כי ביד חזקה ישלחם ויד חזקה יגרשם מארצו. מדוע צריך את התשובה השנייה, וירא אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב וכו' וכו'. נראה שהתשובה הראשונה לא מספקת את משה, משה בעצם שותק, ולכן אלוקים נאלץ כביכול לומר את התשובה השנייה, ואכן יש פער עצום בין הראשונה לשנייה. הראשונה אומרת תהיה בסדר, חכה, קצת סבלנות, אנחנו מטפלים בעניינים, הקדוש ברוך הוא ייכנס לעובי הקורה ופרעה ייאלץ לשחרר את ישראל. אתה תראה אשר אעשה, אני עוד מעט מטפל בעניינים. והתשובה השנייה כבר מפרטת את כל תהליך הגאולה, פורסת תמונה מאוד רחבה, מספרת מאין באנו, לאן אנחנו הולכים, מה המטרה. וההבדל בין התשובה הראשונה לשנייה הוא מאוד מהותי. התשובה השנייה מדברת על ברית. מדברת על כך שגאולת מצרים היא לא רק כי אנחנו סובלים. ולכן בעצם המבחן הוא לא האם כרגע אנחנו סובלים יותר או פחות. יש פה איזה יעד, יש פה מטרה. הרעיון הוא זה וייתם לי לעם, אני אהיה לכם לאלוהים. והסבל הוא נתפס כחלק, כשלב בתוך מכלול יותר רחב. אבל מעבר להבדל בין שתי התשובות, אני הייתי רוצה לדבר על עצם העמידה של משה לפני השם. אנחנו רגילים לחשוב שאדם שהוא נביא, עובד השם, עבד השם, הוא יסמן, כל מה שהקדוש ברוך הוא אומר, הוא מיד מציית, עושה, ונדמה לי שפה יש פן אחר של משה, של המתווכח, הפן שזועק, שכואב, אומר למה הרעות על העם הזה? וכשהקדוש ברוך הוא עונה לו תשובה ראשונה, אם היא לא מתיישבת על דעתו, הוא ממתין, הוא מחכה. והקדוש ברוך הוא צריך לתת תשובה שנייה, כדי להסביר למשה שבעצם יש פה תהליך משמעותי יותר. ואכן רק אחרי שהקדוש ברוך הוא נותן את התשובה השנייה, אומר הכתוב, וידבר משה כן אל בני ישראל. משה מצליח להזדהות עם התשובה של הקדוש ברוך הוא, הוא יכול להיות שליח יותר טוב. העמידה לפני השם היא חלק מהתפקידים של שליח השם. גם אברהם אבינו עומד לפני השם ואומר, הגוי גם צדיק תהרוג, או יותר נכון, השופט כל הארץ לא יעשה משפט. משה עצמו בחטא המרגלים, בחטא העגל אומר, ואם אין מחן הנה מספרך. ירמיהו עומד מול הקדוש ברוך הוא ובעצם בוכה, מבכה את החורבן. חבקוק, גם ספר איוב כולו מציג את הפן הזה של העמידה לפני השם, של הוויכוח, אבל כל נעשה מתוך אמונה עמוקה, דווקא משום שמשה כל כך מכיר בקדוש ברוך הוא, כל כך מכיר בכך שהשם הוא מנהל את העולם והכל מעשה ידיו, והוא קיבל תפקיד מהקדוש ברוך הוא לדאוג לעם ישראל, הוא יכול לעמוד לפני השם ולזעוק ולכאוב, והקדוש ברוך הוא גם יענה. ספר איוב אומר שאיוב הוא צדיק, למרות שהוא מתווכח עם הקדוש ברוך הוא, אולי דווקא משום שהוא כל כך מחפש אמת, שהוא מוכן להתווכח עם הקדוש ברוך הוא. נדמה לי שיש כאן רעיון מאוד עמוק של העמידה לפני השם. אנחנו אמורים לעמוד וליישם את דבר השם ולפעול בשמו בעולם, אבל אנחנו גם אמורים לזעוק כנגד השם עצמו, לדבר עם הקדוש ברוך הוא ולזעוק גם את המצוקה שלנו, את הכאב שלנו, את מה שאנחנו רואים כחוסר צדק, גם את זה צריך להביא לתוך העולם הדתי. כל זה כמובן מתוך פנייה אל הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. שבת שלום.